מדרש מאוד מעניין, כפי שתראו, שמלמד אותנו שאפשר למנוע ממבול. איך אפשר? נראה מיד בטבלה. בכל זאת, מאוד מעניין, כפי שתראו, שאולי באמת יש בזה ללמד דברים חשובים ומשמעותיים לגבי התקופה שלנו. שללא ספק תקופה מיוחד בנייה, עם גילויים מעניינים, כל השטחים, בסוד, קבלה, וזה מלמד כמה שאפשר באמת לעשות בימים אלו. אם כן, נראה קודם את דברי המדרש. אם כן, זה מה שהמדרש אומר, המקור הוא שמות פי, שמות רבה פי, וזה מה שכתוב שם. ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן להם לדור המבול ארבע דברים, תורה, איסורין, עבודת קורבנות ותפילה, ולא ביקשו, לא ביקשו, לא היו מעוניינים בזה. והיינו שהשם ידבר רצה להחזירם למוטב, לתת עצות נגד יצרה, יצר לב האדם, הרע מנעוריו. אומר המדרש וממשיך שם לגבי תורה, ואם היו עושים שובה, היה מה שרבינו מוריד להם התורה, והיה נפח להם מהמבול למים זה תורה. פשוט לא יאמן. מהמבול היו הופכים למים זה תורה, והם לא רצו לקבל את זה הדברים. כמו שאמר מדרש רבה שם, מן הכתוב, ויאמרו לה, כן, סור ממנו, אל תעשה לנו טובות, לא צריך. אנחנו עושים ליהנות מהחיים, לחיות את השבת, לקנות במרכולים, ואין לנו לסך את ה... צבות האלה, נו, לא עושים, בבקשה. אם כן, באו מהמבול. נו, אולי אנחנו נמצא עם מצב כזה, ברוך השם, שפע של גילויים בכל השטחים, גם דילוגים, הקודים, אפילו זה נקרא תורת משיח. ומי מעוניין בזה, לא מעוניינים בזה, אין מה להסתכל, יש דברים עצים חשובים, משחק, כדורגל חשובים, ויש דברים אחרים. בכל זאת, מי יודע אם לא... דבר כזה, אם באמת היינו מציינים בחוכמה, בחוכמת התורה, בימי התורה, היינו מונים מבול, מבול נורא של ימים אלו. אם כן, משהו מעניין. יכול נראה מה שמופיע בתורה, שמחפשים את מבול בישראל, אולי שם יש רמזים לדבר. אם כן, מה רואים בטבלה הזו? חיפשנו. חיפשנו את מבול בישראל, מבול בישראל, מעניין שמופיע פה על פעם ישראל, ורצינו לראות אולי עוד דברים מעניינים. יכול מעניין שמופיע פה בני יוסף, מה שמחפשים אם זה קשור לתופעה שקשור למשיח, עם בני יוסף שהוא מקדים לבן ישי, כאן מופיע בן ישי, בן ישי, בני יוסף המשיח, המשיח הוא אפרים כידוע, בן יוסף. מופיע פה משיח, דרך אגב מאוד מעניין. והכי מעניין כן, שמופיע פה, שחיפשנו משיח, מופיע בתורת משיח. אנחנו מבינים עכשיו שמושג של תורת משיח, ככה כתוב, הרבה מובא בכל התור בשם אגום לבילה, גילויים חדשים עם ביאת המשיח. ואנחנו באמת טוענים שהגילויים של הדילוגים בתורה, של ריפס שמופיע פה, אליהו ריפס, כן מופיע אליהו ריפס, זה חלק... מהחוכמה הזאת של האותיות, של אותיות התורה. וזה באמת חוכמה עצומה, רק משום מה קשה. אנשים לא מתאמצים להבין ולראות את זה. יש כמה ברוך השם מדענים, כמו פרופסור מייקלסון מהרווארד ודוקטור אטנבורג ואחרים, ברוך השם שזה הביא אותם לשיבה, להכרה בגדלות התורה, תורה משמיים. אבל משום מה שטן חזק ו... את מי התורה לא רוצים לקבל את החוכמה הזאת העצומה. אז בא מבול, מים של, מקום מים של תורה, מים מים אחרים, אולי לשטוף, לעשות מבול, לעשות טהרה, מים מתארים, ככה כתוב, שזה העניין של המבול, בא לתאר את הארץ, נו, לא חסר, תואבות בארץ שצריך לתאר אותם, תל אביב, במקומות האלה. בכל זה הכל מופיע בספר אחד, זה מאוד מעניין, בספר הדברים, במדבר, לא, ספר א', בעצם זה בראשית, כן, בראשית הבריאה מופיעה פה, וגם לא כל כך הרבה פרקים, אפשר לראות, כן. יכול מאוד מעניין, תופעה מעניינת, ו...
אנחנו זה הנחה, אחרי שראינו את המדרשים האלה, שמופיע את זה בעצם בפרי צדיק, על פרשת נוח אפשר לראות הרבה את המדרש הזה והניתוח של זה, שבאמת מצבים שאנחנו נמצאים ביום מאוד מתאימים לתקופה הזאת.